שמי חיה גואטה, גרה בנהריה. קוראים לי ירון פינגלי. אני תורן רותי ואני במפעל ב-2006. קוראים לי סעיד שטיווי, אני מכפר מכר, ליד עכו. שמי הדסה, אני סגנית מנהל. המפעל לפני השיפוץ, זה לא היה מקום לחיות בו. באים עם יותר מוטיבציה לעבוד. ממש שינו אותו מקצה לקצה. קיבלנו את כל הכלים ואת כל התנאים כדי להצליח. מה להגיד, אין בכלל, רמת המקום, הניקיון, שירותים זה שירותים, חדר אוכל, האווירה, הכל, את נכנסת כבר נעים לך. יש ספסלים שבפעם הקודמת לא היה ספסלים, לא היה איפה לשבת בחוץ, והמזגנים עובדים כמו שצריך. הכל חדש, שירותים חדש, חדר אוכל, אווירה. כיף שעשו לנו את השיפוץ. משהו. אני מאחלת לחברה שיהיה באמת הרבה תעסוקה מבחינת שיספקו לנו עבודות, מפעלים שיעבדו איתנו, ושאנחנו נוכל לתת את האיכות והכמות וכל מה שצריך. אני מאחלת שתמיד להמשיך ככה לעבוד כמו שעכשיו. אני מקווה שאלוהים ייתן לי כוח ואני אמשיך עד הפנסיה פה. שהם ימשיכו להיות כמו שהם, ושימשיכו להשקיע בחברה ולהצעיד את החברה קדימה. מאוד כיף לי כאן, טוב לי כאן, אנשים נפלאים, צוות נהדר, באמת אין מילים, ממש כיף. אני מחכה כל יום כדי להגיע לכאן, ממש ככה. זה ממש כיף, כל בוקר שאני באה מפה, זה כיף, זה המשפחה השנייה שלנו, או שלי.